התורה. טוב, האמת שפה יש יום שכולו תורה כל יום. כל יום, כל השנה. מפה מעתיקים בכל הארץ, תדעו, מה שקורה פה, בכל הארץ מעתיקים. טוב, בואו נתחיל. בסייעתא דשמיא, רבותיי, היום אנחנו הנושא שנתחיל ללמוד. לעילוי נשמת בועז, בן מירה, רוח השם, תנהנו בגן עדן. טוב, אמן. היום בעזרת השם הנושא שאנחנו נלמד זה נושא מעניין ומרתק, ממש נושא הלכתי, נושא כאוב, אבל צריכים לדעת את ההשלכות ההלכתיות שיש בדבר הזה, ואולי כאשר אנחנו נלמד את הסוגיה הזו בעיון ובהרחבה, יהיו כאלה אנשים שימנעו מלעשות את הדבר המוזר הזה, אפילו שאנחנו, ברוך השם, בני התורה יודעים שהדבר הזה אסור, צריכים אנחנו ללמוד מה סיבת האיסור שאנחנו עכשיו נדבר על הסוגיה הזו. בשאלה הזו נשאלתי לפני כמה וכמה שנים, ביותי בטבריה, היה יהודי משוב ארבל. היה שם יהודי משוב ארבל, שאימא שלו גרה בארצות הברית, ואימא שלו צוותה לפני הסתלקותה בצוואה, בכתב, בעל פה, עם עורך דין, מה שאתם לא רוצים. שהיא מצווה שישרפו את הגופה שלה אחרי המיטה שלה. למה? כי היא מאמינה בדרך הזו, כמו דרך היוונים והרומאים הקדבונים, והיא רוצה שישרפו את הגופה והמיטה שלה. אותו בן אדם, הוא שומר תורה ומצוות, והיה בא אליי לשיעור. לא תלמיד חכם, אבל עובד במסגנים, משהו כזה, וכל יום בא אליי לשיעור תורה בערב. כשאמא שלו נפטרה בארצות הברית, אומר לי, כבוד הרב, מה אני עושה עכשיו? אמרתי לו, מה זה מה אתה עושה? אתה מביא להם לבית משפט שם בארצות הברית, מראה להם שלפי החוקה היהודית, התורה הקדושה אוסרת את הדבר הזה, והם יודעים לקבל את זה. אמרתי לו, אם זה היה שאלה פה בארץ ישראל עם הבגץ, אז אולי לא היינו מצליחים. אבל שמה עוד יש סיכוי שאנשים יבינו. הוא אומר לי, תראה, אבל הבעיה היא בעיה כזאת, שאנחנו שתי אחים, וכל אח רוצה משהו אחר. הוא אומר, הוא אח אחד שגר בארצות הברית אומר, אני רוצה לצוות לעשות את הציווי של אמא, מצווה לקיים דברי אמת, מצוות כיבוד הורים, כבד וכבד אמך, מכבדו בחייו, מכבדו במותו, מתחיל להביא לו ראיות. הוא אומר, הוא רוצה לקיים את מצוות האבא, את מצוות האמא שצוותה אותה, ואילו אני רוצה לקיים את מצוות רצונו יתברך, כמו שכתוב בגמרא בבמות בדף עמוד ב' ועמוד א', אבי ואמו חייבים בכבודי. למה נשמח שמירת שבת לעניין של אבי שמו לזכור את יום השבת לקדשו? למה איש אמו ואביו תראו ולא תשבת אותי תשמורו, שהוא אבי ואמו חייבים בכבודי. רבותיי, השאלה הזו באמת שאלה כאובה ושאלה מצויה בעוונותינו הרבים גם בארץ ישראל לפני כמה עשרות שנים ביישוב אחד, באחד מן היישובים פה בארץ, לא נזכיר את שמו, יש שם מתקן שלם של תנורים לשריפת גופות המתים. כן, אז אני רוצה רבותיי לדבר על הסוגיה הזו, לא מדבר עכשיו את כל הסיפורים שיש בדבר הזה וכל אחד את הפוליטיקה שיש לו בעניין. אני רוצה לדבר סוגיה הלכתית מהגמרא, מהפוסקים, מרבותינו המקובלים, מדברי הזוהר הקדוש בפרשת השבוע, בפרשת אמור, בדף פחת עמוד ב', זה סוגיה ענפה ורחבה, והלוואי ונשתדל בשיעור הקצר שיש לנו פה לתמצת את עיקרי הסוגיות, כי הסוגיה הזו רחבה מניים. אז ראשית כל, תדעו לכם שיש סוגיות מפורשות בתלמוד על הנושא הזה, זה לא איזה משהו נסתר. יש לזה סוגיות מפורשות גם בגמרא במסכת תמורה, בדף למדלת עמוד א', זה בדף האחרון, גם בגמרא במסכת עבודה זרה בדף סמך ב', גם בגמרא במסכת חולין בדף קוף חפה, גם בירושלמי בכתובות, פרק י' הלכה א', בדף סמך א' עמוד ב', בדפוסים החדשים בדף סמך ד', זה סוגיות מפורשים ברבותינו הראשונים על העניין הזה של שריפת המת, ואני רוצה לבוא ולפתוח איתכם את שורש הסוגיה. בהמשך השיעור, אנחנו בחלק השני של השיעור, אנחנו נדבר על כמה וכמה איסורים יש, אין מדאורייתא ואין מדרבנן, שכתבו הפוסקים באדם ששורף את מתו, כמה איסורי תורה הוא עובר, מי זה הוא עובר? לא רק המת, אלא זה ששורף אותו. אותו האדם ששורף אותו, כמה איסורים הוא עובר. אז כמה נידונים יש לנו פה ללמוד? אחד, האם אבא שציווה את בנו לשרוף את גופתו, האם חייב לשמוע בקולו? שתיים, במקום שאדם שורף את אבא שלו וכדומה, במקום ששורפים את המת, האם יש מצווה? אבל המשפחה אומרת, אנחנו רוצים שיהיה טהרה, כמו טהרת ישראל,
כמו שאמר שם בלעם, תמות נפשי מות ישרים, ואחר כך בנוסף לטהרה שיתבילו אותו וישימו לו תוככי פשתן, הוא רוצה גם כן להיקבר. האם החברה קדישה מותר לה לבוא ולהתעסק בטהרת המת במקום שבוודאי ישרפו את המת? שאלה שנייה. שאלה שלישית, האם במקום ששרפו כבר את המת, האם יהיה מותר או מצווה או אולי חובה לקבור את האפר של המת? יש כאלה שרוצים לשים את זה בעדנית בבית, שכל פעם זה יראה מול העיניים שלהם. האם הדבר הזה מותר? שאלה רביעית שיש לנו לדון על זה, אדם שעושה כזה דבר, בוא נגיד שזה היה מישהו בן משפחתו או קרוב שלו או אדם ידיד ומכר שלו, השאלה היא האם מותר לי ללכת להלוויה של של השריפת המת. אחרי ששרפו אותו, לוקחים אותו בצנצנת ומתחילים לבכות עליו, כמה הוא היה אדם טוב וכמה זה. שאלה חמישית שיש לנו בדבר הזה, האם יהיה מותר לומר עליו קדיש? האם מותר לשבת עליו שבעה על כזה בן אדם, או שהוא בכלל פושעי ישראל המבוארים בסימן שין ממחת בהלכו ביורי דעה, בהלכות אבלות, שאדם כזה שהוא בכלל פושעי ישראל, שעשה מעשה כל כך חמור, שהתורה אוסרת את זה, אם זה מדברי תורה, אם זה מדברי קבלה, אם זה מדברי חכמים, כמו שנראה בעזרת השם במשך השיעור, האם יהיה מותר לנו לבוא וגם כן לשבת עליו שבעה? ובנוסף לזה, שאלה שישית, האם כבר עשו את זה? באים באה משפחה ואומרת, שמע, כבוד הרב, לא ידענו שזה כזה איסור גדול. ידענו אולי שזה אסור, אבל לא ידענו שזה איסור. האם עכשיו יש תיקון לנשמת המת, אותו המת ששרפו אותו, לפי בקשתו, האם יש איזה תיקון לבוא ולפעול? ובנוסף לזה, נדבר בעזרת השם גם, האם האיסור זה רק על גוף מת של ישראל, מעדין אם המת הזה היה מחלל שבת בפרסיה, ואם יהיה לנו זמן, נדון בעוד שני נידונים יפים מאוד ששייכים לסוגיה הזו, אחד, במקום שאין בית קברות יהודי במקום, ואין אפשרות לבוא ולהטיס, ואין שום אפשרות אחרת, האם מוטב לשרוף את המת מאשר להיקבר בקבר גוי, או לא, או עדיף שיהיה לו קבורה, אפילו בית קברות גוי, העיקר שהוא ייקבר בקבורת גוי ולא יישרף. זה בעצם, רבותיי, פחות או יותר רוב ככל הנידונים שיש לנו בסוגיה הזו, אז כבר, אם אתם שומעים שיש כל כך הרבה נידונים, אנחנו צריכים לשבת פה כמה שעות עכשיו, נכון? טוב, אז בואו נשתדל, רבותיי, בעזרת השם, להקיף מה שאפשר, מה שנספיק בשיעור הזה, מה שלא. יש לנו פה שיעורים בימי ראשון בשעה 5, בעזרת השם שמה נמשיך את הסוגיה הזו. אז ראשית כל, מה החקירה שאנחנו הולכים לדון, זה בדברי הירושלמי. הירושלמי במסכת כתובות, בפרק י' א' הלכה א', מספר, שואל שאלה מאוד יפה. הוא שואל שם שאלה מעניינת מאוד. האם אדם שאמר לבני ביתו, אני מצווה שתשרפו אותי אחר מיתתי, או תעבדו בי עבודה אחר מיתתי. הפשטות של הירושלמי, מה הכוונה תעבדו בי עבודה אחר מיתתי? הכוונה תפשיטו את העור שלי, תשתמשו באיברים שלי לכל מיני דברים במחקר, לכו לבוק אביר ותחתמו שם. וגם בנדון הזה נשאלתי כמה וכמה פעמים, לא ניכנס לזה כעת. והירושלמי אומר, ובאותו משפט הוא אומר, תנו חצי שדה פלוני שיש לי שם, תביאו את זה גם כן לפלוני. מה הספק בירושלמי? אני אקרא לכם את לשונו. רבי יהודן באה אמר, סירפוני ועבדו בי העבודה, ותנו חצי שדה פלוני לפלוני. אם אין שורפין, אין נותנין, עד כאן לשון הירושלמי. מה הפירוש בדברי הירושלמי? יש לנו ארבעה פירושים, שניים עיקריים, שניים של תוספת. בוא נראה את השניים העיקריים, כי זה נפקא מינה אלינו לכל הנידון שלנו. הפירוש הראשון שרוב מפרשי ירושלמי הולכים איתו, שמה הכוונה שהוא אמר שרפוני? כמו שאני הסברתי, שבן אדם קודם מותו מצווה, תשרפו את הגופה שלי. כן, הוא היה שכיב מרע, נוטה למות, והוא מצווה שישרפו את גופתו אחר מיתתו. באותו מאמר שהוא אומר, הוא גם כן אומר שהוא מצווה גם כן שיעבדו בו עבודה, והבאנו למשל דוגמה איזה עבודה יעשו בו, יפשיטו את אורו. ואז באותו מאמר, באותו נשימה, הוא אומר גם, אני רוצה גם כן שתיתנו את שדה פלוני לפלוני. מה הספק בירושלמי? היות ושריפת גופת המת זה איסור, וכמה וכמה איסורים יש בזה, כמו שנראה, אחד מן האיסורים
זה ביטול מצוות קבורה. זה אחד מן האיסורים שלדעת הרבה מרבותינו הראשונים, מצוות קבורה, רוב רבותינו הראשונים ורוב ככל האחרונים אומרים שחיוב קבורה זה דאורייתא. כדמוך אנחנו בגמרא במסכת סנהדרין דף מ"ו עמוד ב', בפרט לפי הלישנה קמא שמה, ככה מבואר ברמב״ם, גם בהלכות סנהדרין בפרק ט"ו, גם בהלכות אבל בפרק י"ב, גם בספר המצוות בעשים ר' ל"א, גם החינוך במצוות תק"ו ל"ז, ועוד שורה מרבותינו הראשונים שנוקטים שחיוב קבורה זה מדאורייתא, שנאמר קבור תקברנו ביום ההוא. אז אם אדם לא קובר את המת, הוא עובר על איסור. האמת שבתורה שמה זה נאמר לגבי הרוגי בדין, אבל באו רבותינו הראשונים ואמרו, זה לאו דווקא ברוגי בדין, אלא קבור תקברנו ביום ההוא, זה נאמר על כל מתי ישראל, ולכן יש חובה לאדם לקבור את מתו. בהמשך השיעור נבין את השורש של העניין, אבל לענייננו כעת, מסתפק הירושלמי באדם ששורף את גופתו. אמר שישרפו את גופתו. האם כמו שאנחנו לא שורפים את גופתו, למה? כי אנחנו לא רוצים לעבור על איסור קבורה ושאר איסורים. האם הוא הדין גם כן שלא נקיים את דבריו האחרונים? אם אתה לא מקיים את דבריו הראשונים, גם אתה לא מקיים את דבריו האחרונים, כי יכול להיות שהוא תלה את, את נוס שדה פלוני לפלוני בירושה, מתי? דווקא כאשר מקיימים את דבריו הראשונים. אם אתם שורפים אותו, אז ממילא גם כן תקיימו את דבריו האחרונים, אבל ברגע שדבריו הראשונים אנחנו לא מקיימים, כי אנחנו לא יכולים לעבור על איסור, אז ממילא גם כן נעלמה, נתעלמה ההלכה, ולא נפסוק, לא ניתן את השדה פלוני לפלוני. הבנתם? זה הספק של הירושלמי, והירושלמי לא פשט את הספק הזה. זה הפירוש הפשוט שיש בירושלמי. הפירוש השני שמפרשי הירושלמי מפרשים, וככה מפרש בעל הפני משה ועוד, וגם בביאורו של הגאון רב חיים קניאבסקי בביאורו על הירושלמי גם ככה הוא מפרש, שלא הכוונה בירושלמי שרפוני, הכוונה שאדם ביקש שישרפו את עצמו, כי זה ברור שאנחנו לא נשרוף אותו. אז מה הספק? למדנו בגמרא במסכת עבודה זרה בדף י"א עמוד א' ששורפין על המלכים. אדם שהוא היה מלך בישראל, לוקחים את החפצים וכלי תשמישו ושורפים את זה. לכאורה למה אין פה בל תשחית? אלא זה כבודו של מלך. מזה הפוסקים הרי פלפלו איך מותר לבוא ולשרוף את הבגדים יקרים בל"ג לעומר לכבוד רבי שמעון בר יוחאי. אחד התירוצים שתרצו זה על פי דברי התוספות, עבודה זרה י"א, היות וזה משום כבודו של מלך, משום כבודו של החכם. אז ממילא, ממילא מסתפק הירושלמי לפי הפני משה, אדם שאמר שרפוני לא הכוונה לשרוף את גופתו, אלא לשרוף את הבגדים שלו, את חפציו וכלי תשמישו. האם היות ויש בזה איסור של בל תשחית, כי כל היתר לשרוף את החפצים וכלי תשמישו זה אך ורק במלך ולא באדיוט. האם היות הוא אדיוט ואנחנו לא שורפים את הבגדים שלו, האם הוא הדין גם כן שלא נקיים את דבריו האחרונים שאמרנו שדה פלוני לפלוני או לא? או גם אם אנחנו לא מקיימים את דבריו הראשונים, עדיין דבריו האחרונים כן יהיו מתקיימים. אז אנחנו לא הולכים לפי הפירוש השני שהבאנו, אלא הולכים לפי הפירוש הראשון, שלפי הפירוש הראשון בירושלמי, בין, האמת שבין לפירוש הראשון ובין לפירוש השני לפי שאני הסברתי עד עכשיו, הירושלמי באמת לא פושט את דבריו. אבל מצאתי לשניים מגדולי ישראל, למשל, לדוגמה, הגאון רבי יוסף אנגל, בגיליוני השס, במסכת בצד הפכף עמוד א', שהוא לומד את הירושלמי ואומר שהירושלמי פושט את הדין שלו ואומר שכשהוא אומר שרפוני, הכוונה באמת אסור לשרוף אותו. זאת אומרת, הירושלמי לא מסתפק. אז איך הוא גורס בירושלמי? הוא גורס כך. רבי יהודה נבעי אמר שרפוני ועבדוני בעבודה, ותנו עצי שדה פלוני לפלוני. אם אין שורפין, אין נותנין. אנחנו הסברנו, אם אין שורפין, אין נותנין, ואז ספק. אבל הוא מפרש, רבי יוסף אנגל, אם אין שורפין, אין נותנין. ויות ולא שורפים אותו, ממילא לא נותנים אותו. בסדר? זאת אומרת, יש מחלוקת האם הירושלמי פשט את ספקו, או לא פשט את ספקו. פשטות ראייתה דברי הירושלמי, באמת שהירושלמי לא פשט את ספקו. ולכן, מה שיצא לנו עד פה, וכך כותב גם כן כדבריו, גם הגאון רב חיים עוזר גרוזנסקי בשאלות ותשובות אחי עזר, בחלק ג' סימן ע' ב' ד', כדברי רבי יוסף אנגל, שניהם חיו די באותו הזמן, וכל אחד אומר את אותו מהלך, שבאמת הירושלמי כן פושט את דבריו, ולכן לפי דבריהם, באמת דעת הירושלמי, שלא נותנים את השדה פלוני לפלוני לעניין ירושה. אבל בין לפי הפירושים הראשונים, בין לפי הפירוש שהירושלמי נסתפק, בין לפי הפירוש רבי יוסף אנגל ואחי עזר שהירושלמי פושט את ספקו, זה אך ורק לעניין
האם לתת שדה פלוני לפלוני, אבל לגבי שריפת גופת המת, בין לזה ובין לזה, הירושלמי אומר שאסור. ולכן למדנו מפה ירושלמי מפורש בסוגיה שלנו, בשאלה שנשאלנו בה, שהאמת שדין מפורש בירושלמי שאסור לשרוף את גופת המת. בא עליו השלום הגאון רבי שחר תמר, בספר עלי תמר על ירושלמי, סיפרנו עליו כמה פעמים, היה גאון הגאונים, והוא רוצה לחדש עוד שתי השערות יפות בדברי ירושלמי. השערה אחת הוא אומר, במקום לגרוס בירושלמי, סירפוני ועבדו בי עבודה, תאמר, סירפוני ועברו בי עבירה. במקום דלת, רש. הוא אומר, וזה מצוי בירושלמי. ואז מה הוא מרוויח לפי הפירוש שלו? שכשאדם מצווה שישרפו את גופתו, מה הכוונה שלו? הרי אנחנו לא רוצים לעבור על איסור. יבוא אותו המת ומצווה אותו השכיב מרע ואומר, עברוני בי העבירה. העבירה שתהיה, זה לא יהיה על הראש שלכם, אלא זה יהיה על הראש שלי, מה אכפת לכם? היות ובגוף של המת, שם נעשה את העבירה, טוען אותו שכיב מרע מבולבל לפני מותו, ושהוא מצווה שישרפו את גופתו, מה הוא מתכוון? שישרפו את גופתו, ואתם לא תעברו על איסור, כי האיסור שמי יעבור עליו? הוא עצמו. והוא מסייע לזה מדברי הירושלמי, בביקורים פרק ג' הלכה ג', שבאמת אדם שמצווה את חברו ואומר לחברו, בוא תעשה בי עבירה, העבירה היא באדם עצמו ולא במי שעשה בו את העבירה. ולכן זה פירוש אחד, זה השערה אחת יופה שאומר הרבי שחר תאמר, ובאמת גם לפי דבריו, הירושלמי באמת אומר שגם אם הוא יגיד ועברו בי עבירה, אנחנו לא יכולים לשמוע בקולו. פירוש רביעי, וזה הפירוש השני של רבי שחר תמר, וזה פירוש רביעי בירושלמי, שהוא אומר דבר נפלא מאוד. הרי אנחנו נאריך בעזרת השם במשך השיעור, וכבר עכשיו יוצא לנו טעם שני, למה יהיה איסור שריפת המת. הטעם הראשון אמרנו בגלל שהוא מבטל מצוות קבורה. אותה קבורה שבה אברהם אבינו ביקש, אותו אברהם קבר את שרה. אותו אברהם קנה את שדה מערת המכפלה לו ולבני ביתו. אברהם קבר את שרה, יצחק וישמעאל קברו את אברהם, אחר כך בא יעקב ועשיו קברו את יצחק אבינו, אחר כך כתוב מפורש בתורה איך שיעקב אבינו מצווה שיקברו אותו בשדה מערת המכפלה, בא יוסף, בא עם כל האחים וקוברים אותו במערת המכפלה, כמו שכתוב בגמרא במסכת סוטה בדף י' ג', וזה פסוקים מפורשים בסוף פרשת ויחי, וככה אנחנו רואים לכל אורך התורה, ככה מבואר על שרה, ככה מבואר על רחל, ככה מבואר על דבורה, מנקת רבקה, ככה מבואר על רבקה אמנו, ככה מבואר על מרים הנביאה, ככה כתוב על אהרון הכהן, ככה כתוב על משה רבנו שהקדוש ברוך הוא ויקבור אותו בגיא. מכאן למדה הגמרא במסכת סוטה בסוף פרק ראשון, דף י' עמוד א', שהקדוש ברוך הוא גומל חסדים לא רק בתחילת התורה, אצל אדם הראשון וחווה שהוא מלביש להם כותונות, אלא גם בסוף התורה, שהקדוש ברוך הוא גם כן קובר מתים. וכן על זה הדרך, יש עוד מקורות רבים בתורה, נביאים וכתובים, על העניין הזה של מצוות הקבורה, והיא לכך, למדנו מפה שכשאדם מונע את הקבורה בכל דרך שהיא, בפרט על ידי שהוא מאבד את הקבורה, על ידי שהוא מאבד את הגופה בשריפה, הרי הוא מבטל מצוות עשה מדאורייתא של קבורת המת, קבור תקברנו ביום ההוא. ויש דעות בפוסקים, תקף נראה גם כן, שהוא מבטל לא רק את מצוות קבורה, אלא גם לא תעשה, אלא גם לאו דאורייתא שכתוב בתורה בלטלין. גם בכלל מצוות הקבורה אתה מבטל גם בלטלין את הגופה. זה בעצם עד עכשיו ראינו את שניים האלה, ועכשיו התווסף לנו דבר שלישי. אומר הגאון רבי שחר תמר, וכבר הנקודה הזו שהוא מעורר אותה, כתבו אותה הרבה מן הפוסקים, הרי כשאדם נקבר בעצם, מה זה מראה העניין של הקבורה? האמונה שלנו בהשארת הנפש והאמונה שלנו בתחיית המתים. איך כותב הריטב"א? הריטב"א כותב את תשובותיו כמו שמביא מרן בית יוסף ביורד יהב בסמר וסמכה בלכות מילה, שאם חס ושלום מת האב והאם קודם ברית המילה ועושים ברית מילה לתינוק, אומרים אלוהינו ואלוהי אבותינו קיים את הילד הזה לאביו ולאמו. אומר הריטב"א, אבל אביו ואמו כבר מתו, אז למה אני אגיד בנוסח הברית מילה קיים את הילד הזה לאביו ולאמו? בעזרת השם עוד מעט אנחנו נגיד את זה, עוד איזה שעה בערך נגיד את זה על תינוק אמיתי שההורים שלו חיים בעזרת השם גם, אבל כן, לא היית הבאתי את התיק היום לאביו, בדרך כלל זה בשעות האלה לאביו ולאמו, אתה רואה אותי בשעות המאוחרות בדרך כלל לאביו ולאמו. השואל הריטב"א, למה אני אומר לאביו ולאמו?
עונה הריטב"א, להזק בנו את האמונה בהשארת הנפש. לאביו ולאמו, נכון הם נמצאים שם, אבל הנשמות שלהם קיימות. הנפש שלהם קיים. הזוהר הקדוש כותב בתחילת פרשת אמור, בדף פי ח' הוא מביא שם ארבעה טעמים על איסור הלנת המת, ואז הוא מוסיף ואומר שכאשר לא קוברים את המת, פעמים שהאדם צריך להתגלגל רגע אחד אחרי המיטה שלו, כבר מגיע לו להתגלגל שוב. ודומה לזה יש גם בזוהר הקדוש בפרשת תרומה בדף קוף נון א', אומר הזוהר הקדוש, כאשר האדם לא קוברים את גופתו, הרי זה דומה לבעל שאשתו מתה ועדיין לא קבר אותה, וכבר אומר, אני רוצה ללכת להתחתן עם מישהי אחרת. אבל עדיין אתה לפני קבורה, אז איך אתה רוצה להתחתן עם מישהי אחרת? יש בירושלמי על רבי יוסי הגלילים, בירושלמי יבמוד, לא ניכנס לזה. על כל פנים, כך אומר הזוהר הקדוש, לכן אם האדם צריך להתגלגל, כל זמן שהגוף שלו לא בא בקבורה, הוא לא יכול לכאורה להתגלגל. כך אומר הזוהר בפרשת אמור, בדף פחת עמוד ב'. ממילא, אומר רבי יששכר תמר, באדם שמצווה לשרוף את גופתו ושרפו את גופתו, הרי זה אדם שמקעקע את יסודי הדת באמונה שלנו בתחיית המתים ובשארות הנפש. תראו מה הוא כותב, הנה מלבד ביטול מצוות הקבורה יש כאן אם שורפים את המת עוד בה דעה וכפירה והשארת הנפש ותחיית המתים, ולא יעלה על דעת ישראל שיצווה קודם אותו לקבור בתחיית המתים. הוא אומר, איזה יהודי יבוא ויגיד, אני קופר בתחיית המתים? חס ושלום. אנחנו כל יום אומרים, ברוך אתה השם, מחיה המתים. מברכים ברוך אתה השם, המחזיר נשמות, לפגרים מתים. אנחנו רואים בלוקאי נשמה, אתה עתיד לתלה ממני ולהחזירה ולעתיד לבוא. הגמרא במסכת סנהדרין בדף צדי עמוד ב', צדי א', צדי א' עמוד ב', קרוב לשתי דפים, הגמרא מביאה שם כדף וחצי, הגמרא מביאה אסמכתות מתורה נביאים וכתובים, עשרות של אסמכתות וראיות, לרמז לתחיית המתים מן התורה. אין ספור ראיות לעניין שתחיית המתים מן התורה, ואנחנו כל הזמן מחזקים את עצמנו באמונה הזאת בתחיית המתים. אז אומר, לכן לא יכול להיות שאדם יכפור בתחיית המתים, ולא יכול להיות גם שהוא יחשוב שמישהו יבוא וישמע לו. אז מה האדם הזה עומד פה ומצווה, שירפוני ועבדו בעבודה? לכן הוא אומר ככה, אומר השכיב מרע, שירפוני ועבדו בעבודה. אין אמת אתם צודקים שבני ישראל נהגו בקבורה ולא נהגו לשרוף את הגופה. אומר אותו השכיב מרע שהוא מבקש שישרפו את גופתו, אבל כל מה שהוא מבקש שישרפו את גופתו זה לא בגלל שהוא כופר באמונה ובהשארת הנפש, אלא זה בא לו מתוך איזה מתוס, מתוך איזה אמונה תפלה, מתוך איזה בקשה שהוא מבקש. לא חסר סיבות שאפשר לפרש למה אותו אדם רוצה. הוא אומר, הראיה שאני מאמין בהשארת הנפש ותחיית המתים, עבדו בי עבודה. מפרש הגאון עלה תמר, מה זה עבדו בי עבודה? הגמרא במסכת תענית דף ב' עמוד א' אומרת, איזו היא עבודה שבלב, והוא אומר, זו תפילה. הוא אומר, והרי המת אחר מותו, מה עושים לו? השכבה, קדיש, תפילה, תיקון הנפטרים, מבקשים על נשמתו. אומר רבי יששכר תמר, זה הפירוש בירושלמי, שירפוני. אותו הצ'חי מרה מבקש שישרפו אותו. אבל אני מבקש, עבדו בי עבודה. אני לא רוצה, אני לא מאמין בתחיית המתים. אני מבקש אחרי המאה, הוא מבקש אחרי המאה ועשרים, יעשו לו השכבה, ויעשו לו משניות, ויעשו לו לימודים, וכן על זה הדרך. אז צריך לומר, אז הוא אומר, וגם קיים על הדפשיטה שאין שומעין לו, והם שורפין אותו גם במקום שהוא אומר שהוא מאמין בתחיית המתים, נכון? וזה הפשורת בירושלמי שהוא אומר, שירפוני ועבדו בעבודה. כך מפרש פירוש מתוק, פירוש חדש בדברי הירושלמי הגאון רבי יששכר תמר. אני הייתי מוסיף על דברי קודשו ואומר שצריך לומר שמלבד האיסור שהוא מבטל מצוות קבורה, מה הוא אומר? עבדו בעבודה, אני מאמין בתחיית המתים ובהשארת הנפש. אתה לא יכול להגיד כזה דבר, למה? כי יש דברים שיש לנו ידיים מוכיחות. אז עצם המעשה ששירפוני, לא מעניין אותי שאתה אומר עבדו בי עבודה. לא מעניין אותי שתגיד שיגידו לך השכבה ועילוי נשמה ותיקון הנפטרים. למה? כי עצם המעשה השריפה זאת הוכחה של עיבוד והשארת הנפש. כי אם רבותינו אמרו שדרך המת לקוברו, אם אתה לוקח את המת ושורף אותו, הוא גוף הידיים מוכיחות שאתה לא מאמין בהשארת הנפש. עד כאן רבותי, יצא לנו ארבעה פירושים בדברי רבותינו בירושלמי, אבל לכל הדיברות, חוץ מהפירוש השני של הפני משה ושאר המפרשים, יוצא שבאמת דעת הירושלמי להדיע שאסור לשרוף
את המת. הסברנו עד עכשיו שלוש טעמים. טעם אחד, או משום ביטול מצוות קבורה, טעם שני, או משום איסור בלטלין, טעם שלישי, היות והוא, המעשה הזה של שריפת המת, זה בעצם גורם לאיבוד והכחשת החושים באמונה בהישארות הנפש ותחיית המתים. האמת, שכבר היה לעולמים, הנידון הזה של שריפת גופות הנפטרים, זה לא דבר שהוא התחדש בימינו, זה נלקח מאומות העולם, וראינו בכמה וכמה מקומות בתנ"ך, וכמה וכמה מקומות בתלמוד על אנשים ששרפו או שביקשו שישרפו אותם או על אחרים ששרפו אותם. למשל, לדוגמה, יש לנו בספר מלכים, שם כתוב במלכים ב' פרק ג', כתוב מפורש על מלך מואב, נכון? על מלך מואב שראה את מלך אדום יוצא להילחם, אז הוא אמר לו, בוא תביא לי ערבון. מה הערבון? תן לי את הבן שלך. הוא לקח את הבן שלו, מלך מואב, שרף את מלך אדום, יש גורסים את בנו, שרף אותו, ולא זו בלבד, אלא לקח גם כן את האפר, והרי האפר של המת, הוא נהפך אחר כך להיות טיפה לבן, כן? ואז הוא לקח אותו, סד אותו בסיד, והתחיל לסוד בזה את הבית. זאת אומרת, הוא לא רק בא ושרף את גופתו, לא רק התאכזר עליו בשחיטה שהרג אותו, גם אחר כך שרף אותו, ודבר שלישי בנוסף לכל, גם כן סייד את הבית שלו בזה. הנביא בעמוס, רבי מרדכי, יש מעליך, תרי עשר. הנביא בעמוס, בתרי עשר שמה, בפרק ב', הנביא בא ומתנבל לנביא עמוס ואומר לו, כה אמר השם, על שלושה פשעי, שניכם צודקים. מי שאומר ישראל צודק, כי זה בפסוק ד', אבל מי שאומר מואב, גם צודק, כי זה מה שאני מחפש, זה בפסוק א'. כה אמר השם, על שלושה פשעי יהודה ועל ארבעה לא השיבנו, על מעושם את תורת השם מחוקיו, לא שמרו ויתום, כי זווהם שהלכו אבותם אחריהם, זה בפסוק ד'. בפסוק א' כתוב, כה אמר אדוני על שלושה פשעי מואב, ועל ארבעה לא השיבנו, על שורפו עצמות מלך אדום לסיד. מה הוא יקבל עונש? ושילחתי אש במואב. אומר רש"י, פעם אחת נפל מלך אדום ביד מלך מואב, ושרפו עצמותיו, ותחום בקירות הבית, וטבע הקדוש ברוך הוא הונאת המלך שנהגו בו ביזיון, הן מצד השריפה, והן מצד שביזו אותו. ובאמת הפוסקים רוצים לדון מפה באדם יהודי שעובד בחוץ לארץ במשרפות של גויים. יש הרבה מקומות אצל הגויים, למשל לדוגמה, בתאילנד, בהודו, בהרבה מקומות. זה לא רק בגלל שאין שטחים שם לקבורה, אלא זה האמונה שלהם בשריפת המתים. כך היה באיטליה לפני שנתיים. שרפו שבה 20 אלף מתים, שרפו אותם. כן? נכון? אז הם שרפו, נכון. בהודו זה בהרבה יותר גרוע. נכון, נכון. אז אותה שריפה ששורפים את המת, אומר לו, בא אליך יהודי ואומר לך, אני שומר תורה ומצוות. קיבלו אותי לעבודה לשרוף מתים. האם מותר לו לשרוף גופת מתים? גויים, לא יהודים. לכאורה, לפי מה שכתוב פה, שהקדוש ברוך הוא טבע בזה שנהגו בו ביזיון, מה, האם בגלל שהוא היה מלך, רק בגלל זה נהגו בו? או לאו דווקא בגלל שהוא היה מלך? יש מה לפלפל בזה? אולי ניגע בזה בהמשך, לא יודע אם יהיה זמן בשיעור הזה. על כל פנים, רק הבאתי לכם את המקור. רואים מפה, גם ראינו בגמרא במסכת סנהדרין בדף פ"ב, וגם בגמרא במסכת סנהדרין בדף ק"ד, הגמרא מביאה בשתי המקומות האלה, שפעם אחת, הרי הלא יהויקים, מלך יהודה, הוא היה מהמלכים האחרונים של מלכי יהודה. ואותו מלך עשה הרבה דברים לא טובים, יהויקים. אחד הדברים שהוא עשה, שהוא לא האמין לנבואותיו של ירמיהו, ושרף את המגילה כמו שמובא בספר ירמיהו בפרק למדבר, בעריכות כל הסיפור. מה אמר הקדוש ברוך הוא לירמיהו? אמר לו, דע לך, שיהויקים לא יזכה לקבורה ויבוא לידי ביזיון במותו. אם נעשה חשבון, מדורו של יהויקים מלך יהודה, עד הסיפור שהגמרא מביאה, זה בדור האמוראים. הגמרא מספרת על רבי חייא,
בר אבויה, זקנו של רבי פרדה, יום אחד היה הולך בדרך בשערי ירושלים, הולך ברחובות ירושלים. פתאום רואה שמה איזושהי גולגולת. מסתכל על הגולגולת הזאת, אמר, מה? הדבר הזה בא לידי ביזיון? לקח את הגולגולת, קבר אותה. לא עובר כמה רגעים, אחרי שקבר אותה באדמה, פשוט נס, בדרך ניסית, הגולגולת עולה מאליה והיא יוצאת ומבצבצת. עד שיוצאת החוצה ושום מתגלגלת. אמר, איך יכול להיות? אולי לא קברתי טוב. לקח או שוב את הגולגולת, ובפעם השנייה קבר איזה אבל, הרבה יותר עמוק, הרבה יותר חזק. לא עובר כמה רגעים, ושוב מבצבצת הגולגולת ועולה מאליה. הוא מתבונן על הגולגולת, הוא רואה שכתוב על זה משהו. מה כתוב על זה? זאת ועוד אחרת. הוא התפלה. מה פירוש זאת ועוד אחרת? אמר, שמע מינה שהגולגולת הזו של יהויקים, מלך יהודה. אמר, אז מה זה זאת ועוד אחרת? לא די שלא יקברו אותה, אלא גם כן יגיע לו ביזיון. אומר, נורא נוראות. מגיע לו ביזיון, אבל תראה, חכמי ישראל, כמה רחמנות יש עליהם. אומר, זה מת ישראל. וגם, מלך יהודה היה. היה רשע, היה משתה לו, אחרי מות, קדושים אמר. לא מוטל כך, ככה שהוא מוטל בביזיון, כל כך מאות שנים. אמר, לקח את זה, שם את זה בתוך בגדים של משי מכובדים, בתוך ארגז, הביא את זה לתוך ביתו, וישם בארון במצרים. הנה יום אחד הגיע ערב פסח, אשתו מתחילה לעשות סדר בבית. אתה יודע, כשמגיע ערב פסח זורקים את זה וזורקים את זה, יש יותר מדי נעליים, יש יותר מדי בגדים, יש יותר מדי כלים, זורקים. יש כאלה לא מוכנים לזרוק אפילו עלון לפני 50 שנה. טוב, שורף, הוא זורק את הכל. אשתו באה, רואה את הארגז הזה, פותחת, רואה שם גולגולת. איפה היה רבי חייא? בבית המדרש. מה, אני לא אסע עכשיו, אני אפריע לו. אבל מעניין, מה זה גולגולת של מת נמצאת פה? ישר הלכה, רצה עם זה לשכנות שלה. והשכנות כדרכם, חביבי, כל אחת והעצת החיתופל שלה, מביאה עליהם, מביאה, ותראו מה הבעלים שם לי פה בבית. אמרו לזה בעלך, עדיין קשור לאשתו הראשונה. זה הגולגולת שאת רואה, זה אשתו הראשונה, מה את חושבת? אמר, אז לקחמה? ככה עדיין אוהבת אשתו הראשונה? מדליק עליה נרות, שומר את הגולגולת שלה והכל? ישר לקחה, הסיקה את התנור, לקחה את הגולגולת ושרפה אותה. והנה אחרי כמה שעות, רבי חייא מגיע לבית. אומר לי אשתו, בוא סידוס, מה עשית? תגידי לי, מה זה? מה קרה? אמר לה, אמרה לו, זה אשתך הראשונה, אני עכשיו מבינה את כל השלום בית שלי, הכל תלוי בזה. ועכשיו אתה תדח לכבד אותי. זהו, אין אשתך הראשונה. אמר לה, חביבתי, זה לא אשתי הראשונה. את הכל החיים שלי. זה גולגולת של מלך יהויקים, מלך יהודה. מיד אמר רבי חייא, עכשיו אני מבין מה שהיה כתוב על הגולגולת, את הנבואה הזאת ועוד אחרת. לא רק שהוא לא ייקבר, אלא גם יישרף. למה? מידה כנגד מידה. כנגד מה שהוא שרף את מגילת ירמיהו, שירמיהו כתב לו, והוא לא האמין בקדוש ברוך הוא, לא האמין בנבואת ירמיהו, כנגד זה קיבל עונשו בשריפה. האם לרבי חייא, האם לאשתו יש איסור במה שהם עשו? לא. הקדוש ברוך הוא גלגל בידיים, לא שמישהו יעשה את זה בצורה כזו, והקדוש ברוך הוא גלגל שזה יהיה בצורה לקיים את הנבואה שהקדוש ברוך הוא ציווה את ירמיהו, שיהיה זאת ועוד אחרת. לא, מצד הדין לא היה מותר לה לעשות, אבל הקדוש ברוך הוא גלגל את זה, שזה יהיה כך בצורה כזו, כי אחרת זה לא היה מתקיים. אז רואים שיש אנשים שלא רק שנצטוו שלא לגבי הקבורה, אלא גם הקדוש ברוך הוא סייע באדם גם כן שיבואו וישרפו, כמו גולגולת שהוא יקים מלך יהודה. בירכתי שהכל? ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. האמת שחיפשתי בפוסקים שיכתבו האם באמת עברו על זה, האם היא עברה עבירה או לא, לא, אף אחד לא כתב בדבר הזה, אבל לכאורה היא לא עברה בזה איסור, הקדוש ברוך הוא בא וגלגל בידה. אתה יכול לדון בסוגיה הזו מדברי הגמרא במסכת נזיר בדף כ"ג ועוד, אבל זה כבר עוד סוגיה לגבי אדם
שחשב שהמאכל הזה, החתיכה הזו, היא טרפה. הוא אומר, אני עכשיו בא לו חס ושלום להכעיס את הקדוש ברוך הוא, על דעת זה. אחרי שהוא אוכל, אומר לו החבר שלו, אדוני, סתם עבדתי עליך, זה היה רובין. זה היה כשר, מאדרין זה היה. זה היה בדץ, הכשר הפצץ. אז איפה היה הראש שלו? בזה יש מה לדון? חשבתי כבר על הסוגיה הזו ואמרתי, יפה, ואתה כישרוני, אם שאלת, אתה צריך לבוא לפה ליום ראשון אם ככה. טוב, רבותיי, אז זה שאלה, מה אמרי ניסן? בטח, והשם, מה זה השם יסלח לה? אני אומר לך, הוא לא עברה איסור. לא. אני אומר לך, אבל פה הקדוש ברוך הוא גלגל, יש מה לדון בזה, יש לי הרבה פלפול והרבה חשבון בסוגיה הזו בעזרת השם, אבל אני אומר לך, על פניו, פה בסיפור שלנו, הקדוש ברוך הוא גלגל שזה יהיה בצורה הזו, כי אחרת זה לא היה מתקיים. אז אתה יכול להגיד, מגלגלי זכות על ידי זכאי וחובה על ידי חייב. מה? נכון, מה שאתה אומר זה גמרא במסכת שבת, בדף קוף ממתת, גמרא אומרת שמה שכל מי שמאנשים את חברו על ידו, לא מכניסים אותו לחיצתו של הקדוש ברוך הוא, אבל אין דבריו, כן, כן? יפה מאוד, רואים שאתה מחלק פלטות לכל החתנים והקלות, נכון? טוב, אז זה הכוונה, זאת ועוד אחרת, רבותיי, חייבים להמשיך את הסוגיה, תאמינו לי שאנחנו בתחילת הסוגיה עוד, אנחנו בהקדמה של ההקדמה, אני לא מגזים בכלל. מצינו גם בגמרא במסכת גיטין בדף נונבב, עמוד ב', הגמרא מספרת שם על טיטוס הרשע, שאחרי שאספסיאנוס שלח את טיטוס לירושלים לבוא ולהחריב את בית המקדש, הוא לקח אישה פרוצה, לקח ספר תורה בר מינן ושם את זה על הרצפה, אומרת הגמרא, ועשה מה שעשה, עבר בעבירה. במקום של קודש, בית קודש הקודש, במקום הכי מקודש לעם היהודי. לקח את הספר תורה שהוא הדבר הכי קדוש לעם ישראל, ותימא בתומעה הכי גדולה עם אישה פרוצה במקום הזה. אחר כך לקח את הפרוכת, קרא את הפרוכת, נעשה נס, התחיל לבצבץ דם בפרוכת. יש כמה פירושים, גם התוספות וגם כמה וכמה מרבותינו הראשונים, מה היה העניין שם? התוספות אומרים שלמה נעשה נס שיצא דם בשביל להראות שהדבר הזה קשה, הפריצות הזאת בבית הקודש הקודשים, זה קשה לקדוש ברוך הוא כשריפת בית המקדש. זה עצמו. אבל הוא הטיפש הזה, כסבור, טיטוס, שהוא כביכול חס ושלום, הרג את עצמו כלשון הגמרא. היה שמח, לקח את הפרוכת, שם שמה את כלי המקדש, ועלה לספינה. התחיל ללכת בספינה, וכל הספינות הכל בסדר, רק הספינה שלו חושבת להישבר. עמד נחשול שבים להטביעו. בא ואמר, קדוש ברוך הוא, כסבור אלוקים של אלו, של היהודים, כוחו במים. פרעו, הטביע אותם בים סוף. סיסרא, בנחל קישון. אז כולם במים, גם זה כוחו במים, זה מה שהוא בא. אמר לו, בוא נראה אותך, כביכול, נלחם איתי ביבשה. הסתבת כל ואמרה, רשע בן רשע, בן בנו של עשיו הרשע. כך לשון הגמרא שמה. בריאה קלה יש לי, יתוש מה. ולמה נקראת בריאה קלה? כי רק אוכלת, רק מכניסה ולא מוציאה. אמר, בריאה קלה יש לי. תעלה ליבשה, נראה לך בדיוק מה זה. נכנס לו יתוש, 7 שנים חירפן אותו. גמרא אומרת, אחרי מותו, פתחו, פצעו את מוחו. מצאו שמה כגודל של ציפור דרור משקל 2 סלעים. זאת אומרת, כל כך גדולה הייתה. אותו הרשע הזה, יום אחד, הולך ברחוב, על יד נפח, ושומע שם הקול של קורנס, של הנפח, איך שהוא דופק ודופק. ואז היתוש שתק. אמר, מצאתי לי פתרון. במשך 30 יום עזר לו הפתרון. הביא לשם כל הנפחים של העיר, יהודים ולא יהודים. לגויים היה נותן 4 זוזים. ליהודים היה אומר, דייך שאתה רואה את השונא שלך. אז זה כבר התשלום שלך. טוב, אחרי 30 יום גם היתוש התרגל. כולם בסוף מתרגלים, גם היתושים. לא עזר לו שום דבר, עד שמת. קודם מותו, מה הוא ציווה? שישרפו אותו ויפזרו את האפר שלו 7 ימים כדי
שהאלוקים של היהודים לא יעשה בו משפט. ובזה חשבתי להגיד ומצאתי שכך כותב גם הגאון רב מנשה קליין בשאלות ותשובות, משנה הלכות חלק י' סימן רש ג', היינו זוכים ללכת אליו עוד שהיה פה בארץ ברמות. הוא אומר, מכאן למדנו שאדם ששורף את גופתו הרי הוא ממשיך את דרכו של טיטוס הרשע. והגמרא שם מספרת בגיטין נ"ו עמוד ב' נ"ז עמוד א', שכשאונקלוס, אונקלוס, אנחנו קוראים אותו כל יום בחוק לישראל, כל ערב שבת משניים מקרא ואחת תרגום כל יום שישי, אונקלוס הגר הוא היה בן אחותו של טיטוס הרשע. לפני שהוא התגייר, הוא רצה לדעת מה המצב של היהודים בעולם העליון. אז הוא עשה אוב. מה זה אוב? לוקחים עצם של מת, שמים אותו בקצרה, אני מספר לכם, שמים אותו בבית השחי, והם מתחילים להעלות את נשמתו על ידי כל מיני שמות, וככה הוא מתחיל לבוא ולהתגלות ולדבר. טוב, הוא העלה אותו באוב, ושאל אותו כל מיני שאלות, האם להתקרב ליהודים, לא להתקרב ליהודים, אחרי זה הוא מעלה את בלעם, אחרי זה מעלה אחד מפושעי ישראל. כשהוא מעלה את טיטוס, אומר לו, תגיד לי, מה העונש שלך שם בשמיים? אומר לו, טיטוס, אותו משפט שחרצתי לעצמי, כך עושים לי בכל יום ביום. מה המשפט שטיטוס חרץ לעצמו? שישרפו את גופתו ויפזרו אותו בשבע ימים. אומר, כל יום ככה עושים, שורפים את הגופה שלו, ושוב אוספים את ומפזרים. אחר כך אוספים שוב, מחיים אותו, וככה כל יום זה ייסורי תופת. אומר הגאון, בטח מגיע לו, אומר המשנה הלכות, תראו מה הוא כותב. כל שכן בדידן שאנו רשעים ששורפים את עצמם בשעת נפש ובמזיד, דעה גופי עונש ולדידו. ומי יודע שאם בזה אינם פוסקים וחותמים עליהם את הדין? הנה שעל ידי טיטוס שחרץ דינו לשרוף גופו ולגבר אלקית מיישב ימה, כן עושים לו בכל יום ויום בעלמא דקשוט. אומר המשנה הלכות, ואם כן, מי יודע אנר איש אינה מילב על ידי זה גורמים לעצמה יעון של לשרוף בכל יום ביום? אומר המשנה הלכות שאדם ששורף את גופתו, ששורפים את גופתו כפי צוואתו, העונש יהיה לו, מי יודע אם לא העונש הזה, שאחרי המוות שלו, כל יום ביום, זה מה שיעשו לו, כמו אצל טיטוס הרשע. מי? איך הגעת למה שאתה אומר? לא, נירון קיסר, נבוזרדן, שר הטבחים כתוב שחזר בתשובה, נבוזרדן, נבוזרדן ברח והתגייר, טיטוס איפה הלך והתגייר? תראה לי באיזה גברה זה כתוב מה שאתה אומר, אביא לך כל הון שבעולם. טוב רבותיי, ראינו פה, אונקלוס חזר בתשובה, אונקלוס התגייר, לא? לא טיטוס? זה אונקלוס, זה גמרא מה שאתה מספר, עבודה זרה י' א' עמוד א', בויה. טוב, רבנו, בוא נמשיך, חבל על הזמן, חבל שלא נאבד את הזמן על בילול ישראל. רבותיי, אז עד פה ראינו, כן, ראינו בקצרה את העניין של כמה וכמה סיבות, ראינו כבר שלוש סיבות בעניין הזה של איסור של שרפת גופת המת. לפני שנמשיך לטעם הרביעי, נאמר בקצרה, נרחיב לגבי הטעם הראשון שלגבי מצוות קבורה. בגמרא במסכת סנהדרין דף מ"ו עמוד ב', הגמרא מביאה כמה אוקימתות מאיפה יש לנו ללמוד על מצוות קבורה. כמה וכמה אוקימתות. והאם זה מדאורייתא? בגמרא מביאה לישנא קמא ולישנא בתרא, לפי הלישנא קמא זה ודאי מדאורייתא, לפי הלישנא בתרא זה מחלוקת בראשונים, האם זה מדאורייתא או לא, כי הגמרא אומרת רמז יש מן התורה. טוב. הגמרא מביאה כמה אוקימתות לסוגיה הזו וכמה עניינים, ולמסקנה הגמרא מביאה את העניין הזה של מצוות קבורה, והגמרא שואלת, טוב, הבאת לי מקור, מה המקור אמרנו? אם קבור, כי קבור, תקברנו ביום ההוא. יש מן הפוסקים שרצו להביא עוד ראיות מן הפסוקים, מהפרשה שלנו, בפרשת אמור, לגבי זה שאנחנו רואים שכהנים מותר להם להתאמות למת, או לגבי כהן גדול, לגבי מת מצווה, וכן על זה הדרך. למה? כתבו הראשונים, מה העניין שמה שהכהנים מותר להם לבוא ולהתאמות? בשביל קיום מצוות קבורה. ככה מוכח בגמרא גם במסכת נזיר, בדף מ"ג עמוד ב' ומ"ד עמוד א'. בכל אופן, הגמרא שם בסנהדרין מ"ו עמוד ב' שואלת שאלה, שהשאלה הזו שייכת אלינו, אבל היא שאלה ששייכת גם לעוד הרבה סוגיות ענפות, ודיברנו גם בעבר, ועוד נדבר בעזרת השם. הגמרא שואלת,
מה טעם החיוב של מצוות קבורה? אתה אומר לי שחיוב מצוות קבורה בסדר, אבל מה הטעם שלה? בלשון הגמרא, משום ביזיונה או משום כפרה? מה הכוונה משום ביזיונה? הטעם, האם זה משום ביזיונה הכוונה, האם אנחנו חוששים לביזיון המת עצמו, שאם אנחנו לא נקבור אותו, מה יקרה לגופה אחרי כמה זמן? כמו שעכשיו היה באוקראינה. מתחילים להיבקע, מתחילים להיקבר. זה ביזיון למי? למת עצמו. יש מין הראשונים שהסבירו, כמו שכותב הרמב"ן בתורת האדם, ועוד, שלא חוששים לביזיון המת עצמו. יש ראשונים שהסבירו הכוונה לביזיון הקרובים שלו, שככה בן משפחתם, והרמב"ן בתורת האדם אומר, שכל מת שאתה לא קובר אותו זה ביזיון לכל בני העולם, כי כולנו בעצם נראים אותו דבר. בני האדם, כך כותב הרמב"ן, כן, שזה משום... כן. עכשיו, זו שאלה באמת לגבי קבורת גוי, האם חובה או לא, לא ניכנס לזה כעת, בסדר? לא ניכנס כזה רגע לסוגיה הזו. נכון. או, אז זה צד אחד לומר שחובת קבורה, למה זה משום ביזיונה, שזה ביזיון או למת עצמו, או לבני משפחתו, לכל העולם, שככה לא קוברים אותו, וככה הוא נבקע לעד כולם. טעם שני אומר את הגמרא, או משום כפרה הוא. מה הכוונה משום כפרה הוא? תראו לשון רש"י. כי איך ידתה ולכפרה בהתמנה זו שמורידים ומשפילים אותו בתחתיות? בזה שאתה מעמיק את הקבורה ואתה לוקח את המת ואתה שם אותו למטה, ההתמנה הזו שאתה שם אותו שם, זה עצמו מהווה לו כפרה. מפה אגב, הפוסקים, כמו הרב אלישי ועוד אמרו, שקבורת קומות מפסידים בעצם את העניין הזה שרשי כותב, דתיה ולכפרה. שהכפרה במה מתבטאת? בזה שהוא נחבט בקבר, בזה שמורידים אותו בתחתיות. הרן, בחידושיו שם בסנדרין, מבב המובט, מוסיף תוספת נופר. הרי האדם, כשהוא חי בעולם, הוא שליט על הדומם, על הצומח, ואפילו על בעלי חיים. אתה יכול לבוא לקחת חץ וקשת, לבוא ולקחת איזה בעל חי שאתה רוצה. הוא אומר, אבל אחרי המוות, שמכניסים את האדם בתוך האדמה, אז מה? כל השליטה שהייתה לו, הלך הכל לאיבוד. אז הקבורה בתוך האדמה, מה זה מבטא לו? זה מדגיש לו שהוא איבד את כל מעמד השליטה שלו, נכון? אז זה גוף הכפרתו. זה גוף הכפרה שמקודם אתה היית שליט, ועכשיו אתה בתוכו. כן, זאת אומרת, אני הייתי מוסיף תוספת נופך קצת לדברי הרן, אולי תוספת הסברה לדבריו. אדם כשהוא חי, יש לו החלטה במשהו. שלטון, יש לו החלטה. ברגע שהוא מת, אין לו החלטה אפילו על הגוף של עצמו. אז ברגע שאין לו אפילו החלטה על הגוף של עצמו, היא גוף הכפרתו. היא גוף הכפרתו שאתה לא יכול להחליט מה יעשו עם עצמך. האם יקברו אותך בהר המנוחות או בהר הזיתים או במקום אחר. זאת אומרת, אין לך כל כך שליטה על עצמך. זה בעצם שני הספקות, שני הטעמים שיש בגמרא. הגמרא מסתפקת. האם מצוות קבורה זה משום ביזיון או משום כפרה? מה הנפקא מינה ביניהם? הגמרא בעצמה אומרת מה הנפקא מינה. במקום שאדם בא ואומר ומצווה לפני פטירתו שהוא לא רוצה שיקברו אותו. מה תקברו אותו? הוא לא אומר שישרפו אותו. מה יעשו בו? ישים אותו בזה ארון עד שהוא ירכב וירחם השם. האם מצווה לשמוע בקולו, מצווה לקיים דברי המת או לא? אומר הירושלמי, אומרת הגמרא שם בסנהדרין מ"ו עמוד ב' בבבלי, זה גוף הספק. אם אני אומר שזה משום, כן, אם אני אומר שהטעם הוא משום ביזיון, אז הוא לא יכול לצוות שלא יקברו אותו. למה? כי סוף סוף יש ביזיון לקרובים. שהגוף של בן משפחה שלהם, של המת שלהם, הוא מתבזה. וגם במקום שתגיד שאדם לא חושש לעצמו, חז"ל באו וחששו למשפחתו. ובמערה מרוטנבורג יש תוספת לדברים האלה, ויש תוספת לדברים שגם במקום שהוא לא חושש, אז אנחנו חושבים לכבודו, ואני חשבתי להוסיף על דבריו, ולומר, הרי האדם, בחיי חיותו, יש לו נשמה. והנשמה, חלק לא כממעל, היה לה נרתיק, והנרתיק של הנשמה, זה הגוף של האדם. עד עכשיו, הגוף הזה, שימש פה עכשיו נשמה. חלק לא כממעל. למה אתה מכבד את הגוף?
כבוד שאנחנו נוהגים בגוף, והיות והוא היה משכן לנשמה. אבל ולכן אתה לוקח אותו ושם אותו בשומר הזוהר הקדוש, בזוהר חדש, כמו שמביא השלה הקדוש, כמו שמביא אור החיים הקדוש, גם כן בפרשת חוקת, המשל עם הדבש, כידוע. אז אומר, אותו דבר גם כן פה, הנשמה הייתה, הרי איפה המשכן שלה היה? בתוך הגוף. היות והגוף הזה הוא היה כלי תשמיש למקום, לדבר קדוש, אתה לא יכול עכשיו לבוא ולהגיד אני שורף אותו, זורק אותו. אתה צריך לבוא ולנהוג בו כבוד. עד עכשיו הוא היה תשמיש של מצוות, הניחו בו תפילין, קיימו בו מצוות, אז ממילא, צריך לנהוג בכבוד, אז אתה לא יכול להביא גוף אחר שישמש לביזיון. זה צד אחד. אבל אם אני אומר שזה משום כפרה, שכל הטעם של הקבורה זה משום כפרה, אדם יכול להגיד, אני לא חפץ בקבורה הזו, אני לא חפץ בכפרה הזו. ולכן גם אם יקברו אותו, לא תועילו הכפרה. למה? על דרך מה שהרמב״ם כותב בלכות שגגות, דומה לזה גם בלכות תשובה, שאדם שלא מאמין בכפרה של יום הכיפורים, יום הכיפורים לא מכפר. אז ממילא על אותו משקל אומרת הגמרא, אדם שלא מאמין בקבורה, ממילא גם כן הכפרה לא תבוא ותכפר אותו. למסקנה הגמרא הביאה, הגמרא הביאה שם כמה הוכחות לכאן ולכאן, האם זה משום ביזיון או כפרה, והגמרא באמת לא פושטת את הספק. הגמרא לא פושטת, מה להלכה? פוסק הרמב״ם בהלכות אבל פרק י"ב, ולפי דברי הרמב״ן בתורת האדם איך שהוא מסביר, היות ואנחנו רואים שקבורה זה מדאורייתא, יש לנו ספק האם זה משום ביזיון או משום כפרה, ספק דאורייתא לחומרה, האם ספק דאורייתא לחומרה, פוסק הרמב״ם גם אדם, וככה הלכה. כמו שמבואר ביורד בסימן שני סמך ב', גם אדם שמצווה ואומר אל תקברוני, חייבים לבוא ולקבור אותו. ככה מפורש גם בירושלמי בנזיר, בפרק שביעי הלכה א', ובעוד כמה מקורות מדברי רבותינו, שאדם שחייב, אדם שאחרי מותו, חייב לקוברו. ממילא, אדם שציווה קודם מותו שישרפו אותו, אם אתה שורף אותו, אתה מבטל מצוות קבורה מדאורייתא, כמו שהבאנו עכשיו מן המקורות. ובפרט לפי מה שאומר הזוהר בפרשת אמור דף פהת עמוד ב' ובתרומה דף קוף נון א', שכל זמן שהוא לא בא לקבורה אז לא מענישים אותו, עדיין לא מתחיל הדין שלו. ממילא גם פה חייבים לבוא ולדאוג לאן הזה שהוא יקבר. באמת יש בזה קוש, וראינו כמה הגמרא שיבחה ותקנה לנו ברכה כל פעם בברכת המזון, ברכת הטוב והמטיב, כמו שכתוב בגמרא בברכות מפהת עמוד ב', על זה שהרוגי ביטר באו לקבורה. למה הרוגי ביטר באו לקבורה? נכון? זכו להגיע לקבורה, ועל זה תקנו לנו ברכה של ברכת הטוב והמטיב. רואים מכאן כמה חובת הקבורה, כמה היא חשובה. יש שאלה מאוד יפה ומאוד מעניינת שקשורה לשאלה הזאת, היא איך רבי אלעזר ברבי שמעון ואשתו ביטלו את מצוות הקבורה למאן דאמר בגמרא במציאה פדלת עמוד 22 שנה. איך? הרי אם אמרנו עכשיו שחובת מצוות קבורה היא חייבת, אז אתה לא יכול לבוא ולבטל את הקבורה. אבל זה בעזרת השם ניגע בפעם אחרת. אתה אמר ואי שיש מה? הרב הגיע? ברוך הבא. טוב, אז זה, יש עוד הרבה טעמים בסוגיה הזו. יש שאומרים גם את הטעם של משום בחוקותיהם לא תלכו, שזה חוקות הגויים, כמו שכותב גם כן בשאלות ותשובות חלקת יעקב. הגאון בעל אחי עזר מעריך בסוגיה הזו בחלק ג' סימן עין ב', שאלות ותשובות בית יצחק שמלקיס, ביורד היה בחלק ב' סימן קוף נון ה', בתשובה של החתן שלו הגאון רבי נתן לוין, ועוד מרבותינו הפוסקים. אנחנו בעזרת השם עוד נעריך בסוגיה הזו, אבל מה שיצא לנו עד עכשיו, שעניין שריפת גופות המתים זה איסור, לחלק מרבותינו הראשונים, האיסור הזה, איסור, רוב רבותינו הראשונים, האיסור הזה זה איסור מדאורייתא, היות והוא מבטל את מצוות הקבורה, יש אומרים גם בלטלין, וראינו גם את הטעם של בחוקותם לא תלכו בקצרה, וגם את העניין של האמונה בהשארת הנפש ותחיית המתים. ואדם שהוא שורף את גופת המת, בעצם הוא מאבד, הוא כופר בהשארת הנפש באמונה בתחיית המתים. ולכן, אם יבוא לאדם כזאת שאלה, שישאלו אותו, האם מותר לשרוף את גופת המת, שידע מה שתשיב לאפיקורוס. הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו בעזרת שם שנזכה ללמוד וללמד, לשמור ולעשות. הקדוש ברוך הוא חד בפלפול הדאורייתא, אם הם היו יודעים שעושים יום שכולו תורה בכל הארץ, אני מאמין שלא היו עושים את היום הזה ליום חג, אבל היו עושים יומיים. אבל הקדוש ברוך הוא השתבח שמו, אוהב אותנו וזיכה אותנו ללמד תורה, שהקדוש ברוך הוא יגזור עליכם ועלינו גזרות טובות, חיים טובים, וכן ירצון ונאמר אמן. רבותיי, כאן בבית המדרש, תנו לי מילה אחת, ברשות הגבאים, כאן בית המדרש פעיל, אתם יודעים, 24 שעות ביממה,
שבע שבועו, שבעה ימים בשבוע, 30 יום בחודש. גם אם החודש חסר, הם מצליחים למצוא עוד איזה יום. בן פורת יוסף, כל יום יש פה תורה, יש פה, הלכו פה המסגנים, וצריכים כאן 80,000 שקל סך הכל. זה לא הרבה, זה מעט. אשרי כל מי ששומע אותנו, אם זה שנמצא איתנו פה בפועל, אם זה במדיה, אם זה בשמע, בכל המקומות, אשרי מי שתומך במקום הקדוש הזה, שכרו כפול מן השמיים. בכבוד, רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל לפיכך רבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני החפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר.